שאת לא יודעת, שבעלך יום אחד, לפני 20 שנה, 15, אני לא יודע מה, הוא יוצא ממתם ומחפש טרמפ. ממש לא. לאף אחד אין את התמונות מבית ספר. אני חיפשתי תמונות ולא מצאתי שום תמונה. יש כאלה שכן. יהודית. מה אתם רואים שם? הזיכרון שכתבתי לאילה. לא יש לי כתב נורא יפה. כן. של מי בטח חיוני? גם אני כתבתי. אמא שלה. נכון בכתב הזה? כל התיכון עבר זה בפתקאות עם הדעת הזה. כן, לך יש יותר עוד אחד. מלמדה עוד לא באו, נכון? תחזור אלי, יש לך בית מדהים. עכשיו זה מתפצם, אני אסיים אוקיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ציוונו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן
פרופסור ברזילי זה נורא מי הפריע? מי הפריע? מה החמודת שלי? מי כתב? בנום מי כתב להתחיל? שניים שחסרים לנו זה אמנון בש וחנה זיכרונם לברכה, ואני לפני הפגישה הזאת התקשרתי לקורבי אח של חנה וסיפרתי לו שאנחנו עורכים כנס אם הוא רוצה לכתוב כמה מילים, אז הוא כתב כמה מילים די הרבה, אבל אני חושבת שחשוב שנשמע אותם. עד בטלפון, נודע לי על המפגש שאתם מארגנים עם הגיעכם לגיל 50, ואני מאוד מעריך את הרצון שלכם להזכיר את חנה אחותי באירוע כל כך מרגש. האמת שזה די משונה לי לשבת ולכתוב את המכתב הזה, מכיוון שאף פעם לא חלמתי שבגיל כל כך צעיר אחותי תלך לעולמה ואני אתבקש לכתוב מכתב לזכרה. זה היה רק לפני 6 שנים, שחנה באה לבקר אותי ואת משפחתי בהונג קונג. היא הייתה אצלנו 3 שבועות ונהנינו מכל רגע. חנה הייתה תמיד מאוד סקרנית, וניצלנו את ההזדמנות לנסוע ולטייל ולראות מקומות, אנשים וסרטנים מתקדם בחזה. ולצערי, תוך כשנתיים, מ-30 שנה, מאז שנפרדתם אחד מהשני, חייכנית, גבוהה ובעלת ביטחון עצמי. חנה תמיד הייתה מלאת שמחת חיים, חברותית ובעלת כושר תקשורת מעולה. תקופת הצבא של חנה, לצערי, הבן הבכור עידו נולד ברמב"ם ב-1900. ביקשתי מאחותו שתתן איזה שיר שנחליה, בפרט הקטעים של פעמים. הכאב נשאר ללא שם. הכאב נשאר ללא שם. כיניתי את הכאב ב1000 שמות. אמרתי הוא ים, אמרתי הוא רוח, אמרתי הוא דם, אמרתי הוא לילה, אמרתי הוא עיר, אמרתי מדבר. אמרתי הוא קיר, אמרתי מספר. אבל הכאב נשאר ללא שם. אמרתי אלפי מילים, דיברתי אלפי ערים, סיפרתי אלפי מקומות, צעקתי אלפי שמות, שמעתי. אבל הכאב נשאר לא מוגדר, שליט ושריר, חותר וחודר, ואיננו נשמע לשם או מילה, ואיננו נשטף החוצה מגופי, לא בשם, לא במושג, לא במילה. מי נתן את זה? פרינה? כן. לא, את קוראת יפה, אפרת, זה הכל. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהיו, ונתנו לו אביו ואימו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו, ונתן לו העריג. לכל איש יש שם שנתנו לו ההרים, ונתנו לו כתליו. לכל איש יש שם שנתנו לו המזלות, ונתנו לו שכניו. לכל איש יש שם שנתנו לו חטאיו, ונתנה לו כמיהתו. לכל איש יש שם שנתנו לו שונאיו, ונתנה לו אהבתו. לכל איש יש שם שנתנו לו חגיו, ונתנה לו מלאכתו. לכל איש יש שם שנתנו לו תקופות השנה, ונתן לו גבעונו. לכל איש יש שם שנתן לו הים, ונתן לו מותו. אהבה, ואז כנראה הייתה החלטה, אני לא יודעת, אני כבר לא זוכרת. הייתה החלטה של אהוד שואב שלא נמצא כאן, שהוא חייבים לעשות את הרישום בגיל 50. אז בגיל 70 נהיה בבית אבות, איפה פעם יגרע? יהודית, אני מוכרחה להגיד לך, ממרום גילי. מה אני אגיד, כשהייתם ילדים נחמדים, הייתם. ובאמת, אבל באמת היה לכם מקום מיוחד אצלי, ולו בגלל העובדה שהייתם התלמידים הכיתה הראשונה שלי, והיינו פה הרבה שנים ביחד. המחזור הראשונה, הכיתה הראשונה שלימדתי. כל היסודי. וגם השבע הראשון ברגל. מה נכון. שקפץ על חבל. נכון. בהפסקת יוסף
חמץ צרפתי? גרתי בחוף תל חי, תל חי, נכון. והשנה עברתי את הרגל. עברתי לאופן. זה לא פעם ראשונה פעם. אבל לא כל כך זוכרת. טוב, אבל כבר לא תפסת את אתה מסוכן לציבור. תבוא, אחר כך נסתכל על כל מיני דברים. אז אני אשאל אותך עוד משהו. טבע, אתה זוכר? שמות של פרחים. כן, טבע. אז אני אגלה לכם עכשיו. שמור שבית הספר. כשהגעתי לעבודה הייתי המורה הכי צעירה שם. כל המורות תחתן הגשתם, בטח לא. כל המורות הכי ותיקות ואני הייתי חדשה ועתה. אף אחד לא רצתה ללמד טבע, כי אף אחד לא ידע טבע, וגם אני לא ידעתי, כי לא למדתי טבע. אז הם הטילו עליי. מה יכולתי לעשות? לכל מיני ודיות, ואוספים צמחים ופרחים וכל מיני דברים, הייתי רצה למורה שלי מהסמינר, שלא רציתי ללמוד אצלו טבע, כל שבת הוא היה מלמד אותי והייתי מתכוננת איתו מה אני אעשה איתכם בשבוע הבא. והייתי הולכת איתכם בשדה, וכך פחדתי שתשמעו. תמיד היה מישהו שידע, מישהו מכם, אני הלכתי תמיד אחרי. עכשיו אנחנו נספר לך. אני רוצה לספר אני רציתי להביא לשרית משהו שיזכיר לה את הילדות. אז הלכתי, חיפשתי כלניות. אתם זוכרים שאנחנו היינו כותבים כלניות? מייבשים בספרים. זה דבורנית גם. כשהיינו ילדים, הדבר כל הגבעה שהייתה לי בבית ספר, הסביבים של התנועה. עד שהספרים. שמים בנייר, בתנ"ך. זה היה כשהאדם הראשון טס לירח. למה? כשלימדתי את הגיאוגרפיה, נדמה לי בכיתה ולמדו על כדור הארץ, על הירח וזה. התכוננתי בבית וראיתי שקראתי שלירח יש שכבה עמוקה מאוד של אבק. הירח מסתכל שאבק אין שם. אבק שהם לא למדו. אבל באמת, תדחיקה מאוד מיוחדת. שלא היה לו. זהבה ירדה, ואמנון זוכר, הוא לא יכול לשכוח אותך, ירדה על הישבן את כל הירידה שלו. כל הירידה, אחוזת פחד אימים, נכון? חשב כחוויה מיוחדת. ואמא שלי שלחה אותי חזרה למצדה? איבדתי את התרמיל, ובתרמיל איבדתי את זה, ואיבדתי את זה, ואיבדתי את זה. מה? לא נורא. רק הסדר. מבחן כזה משעמם מאוד פעם, אותו התיקון וזה. הייתי אוספת את השגיאות שלכם במבחנים, וככה מנסה להפוך את זה לדברים. לא. עושה מזה בדיחות. אני זוכרת את זה בכל זאת. אז זה ברור. כל הכיתה נורא צחקה. אחר כך אחד מכם אמר לי בהפסקה, אני חושבת לא לפני כולם, אני חושבת שאמר לי את זה לבד. בעצם שאת מעליבה, מה את חושבת? שזה שצוחקים, הוא לא יודע שזאת השגיאה שלו, גם אם את לא אומרת את השם? מאז הפסקתי לפתח בטיחות המבחנים. אני מבינה טובה.